נתיב הזמר, סדרת תוכניות בעקבות ספרה של נתיבה בן יהודה, אוטוביוגרפיה בשיר וזמר. עורכים ומפיקים טובה קלינגר וגלעד דמה, מנחה אהוד מנור. שלום רב לכם, זו התוכנית הראשונה בסדרה נתיב הזמר, שתעסוק בשירים העבריים שזומרו בארץ מסוף המאה הקודמת ועד קום המדינה. רוב השירים שיוברו במסגרת הסדרה הם בהקלטות חדשות שנעשו באולפני הרדיו בתל אביב, עם הזמרים דפנה דקל, לאה שבת, דני בסן, אריק סיני, אלברט אמר ואפרים שמיר, שיחד עם גיל אלדמה הכינו את העיבודים המוסיקליים. ראשון השירים המחודשים, שיבת ציון, שכתב אליקום צונזר. מחמדי יקיריי, את אימם פוקדים חלפו שנות אלפיים, נואשתי כבר מחיים, באה משכולה בגלמודה בני צעוני. ספרו לי התלה בגולה אתכם מצאה, ושלום אחיכם בית יהודה לא תודיוני. איי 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 לפני יותר משנה נפל לידי הספר אוטוביוגרפיה בשיר וזמר, ואני לא זוכר את עצמי הרבה שנים כל כך נרגש ומרותק לספר שהוא בסך הכל אסופת שירים, אבל זאת אסופת שירים מבריקה, משום שהיא בעצם יוצרת קשר אמיץ בין ההיסטוריה שלנו המתחדשת בישראל לבין הצלילים שנשמעו בצד ההיסטוריה הזאת. זאת אומרת, כאילו הזמר העברי הזה שבא לידי ביטוי בספר, הוא בעצם ההיסטוריה של 90 השנים האחרונות. מה בעצם הניע אותך לכתוב את הספר הזה, נתיבה? אני, יש לי ג'וק בראש בכלל, לתת עדות. אני, יש לי בראש איזה מין כזה דבר ש... יסלחו לי על ההשוואה, שהשואה אי אפשר היה להבין אותה, הקימו את יד ושם, כל אחד מוסר עדות, הצטבר הכל, אולי בעוד 50 שנה היו אולי מחקרים, אולי. אני חושבת שהציונות בכלל זה מפעל ענק שאף אחד לא יכול להעריך אותו, שהמחיר היה כבד ללא נסו לפעמים, ומצד שני ההצלחות הן כאלה שאין אף מפעל כזה, אין אף מדינה משנת 45, במלחמה עולמית, אף מדינה שקמה, עם כאלה הצלחות. ופעם ירצו להבין את הכל, וכשהיינו בתוך העסק, אז כולם הפוליטיקאים והמגויסים, כולם גייצו ועשו סטרילי ותייחו את העובדות האמיתיות. וצריך להתחיל לאסוף עדויות, יומנים, עדויות של אנשים קטנים, התרבות צריכה להתחיל לצמוח מלמטה, מהסיפורי הסבתא. אז אני נותנת עדויות. ובספר המסוים הזה העדות היא באמצעות הזמר העממי, או לפחות הזמר שהתחבב על העם. אני לא יודעת בדיוק אם התחבב על העם, הכללות כאלה אני לא יודעת. אני סובייקטיבית בקפיטל סמך, לא יודעת להגיד מסקנות כאלה. אני יודעת לתת, לי היה פנקס, כמו שלכל אחד בארץ היה פנקס, הייתה חובה בבית ספר. מגיל 9 בערך. והפנקס הזה נשמר לי עד היום, הוא פה בצילום, הוא על הכריכה של הספר. ואני חשבתי, אתה רואה את כל הפנקסים של אחרים היום, אלה ששמרו, אתה רואה כמה משותף וכמה הבדלים. ההבדל היא הייתה בצופים הקשישים, אני הייתי בצופי גנסות שלי, יש הבדל או כל מיני. אז חשבתי, מה שצריך זה להוציא לאור, בעיקר את השירים שאז היו, כולם הכירו אותם או ששרו אותם, הם אמרו לנו משהו, כי אני זוכרת אותי צועקת בתוך קבוצה. הבחירה האישית מאוד של נתיבה, היא לדעתי בחירה בסופו של דבר מאוד כללית גם. זאת אומרת, כמו שזה קורה באומנות,
דווקא כשהולכים אל המאוד מאוד אישי, אז נוגעים לליבם של יותר ויותר אנשים. יושבים איתנו גם גילל דמה ואליהו הכהן, ששניהם אוהבי זמר ידועים. האם אתה, למשל, גילל דמה, מרגיש שהאוטוביוגרפיה בשיר וזמר של נתיבה היא גם האוטוביוגרפיה שלך? הרבה מזה כן, אבל לא כולו. יש בינינו קצת זהות ביוגרפית, הייתי אומר, לא זהות, אבל דמיון ביוגרפי. אבא שלה למד בגימנסיה הרצליה והיה מורה בגימנסיה הרצליה כל השנים, ואבא שלי היה מורה בגימנסיה הרצליה מראשיתה, כך שאבא של נתיבה היה גם תלמיד של אבא שלי, ואנחנו צמחנו על אותה קרקע של שירים ודברים כאלה. אבל מה, למשל, השירים הראשונים הוותיקים מאוד שנתיבה מכניסה לספר, זה ברור שהיא למדה אותם מהאבא. חלק מהם אני לא כל כך הכרתי בתור ילד קטן, אבל חלק כן. הדברים שנוצרו בגימנסיה של קרצ'בסקי ודושמן, הדברים האלה, זה כבר היה חלק מהביוגרפיה שלי. כמובן, אחר כך גם למדנו, היינו באותו מחזור בגימנסיה הרצליה, כבר זה די השתווה, אפשר לומר. כשמדובר בגיל ובנתיבה, הם בעצם מדברים על מה שהם זוכרים. יש להם איזה מאגר אישי שלהם מהבית, שאותו הם מביאים. אליהו, אתה כבר מדבר מעמדה מלומדת. זאת אומרת, יש לך מאגר, כמובן, אבל יש לך גם תוספות הרבה יותר גדולות שחקרת ודרשת ומצאת. כן, בעקבות. זה בעצם המדובר, נכון? זה בחומר גם, הזה. זה גם כן בעקבות. אמנם נתיבה יש לה גנים מוזיקליים, הכרתי את אביה היטב, ואביה שהיה מחזיק ספר עם תווים וקורא בו באופן שוטף, איש אשכולות ועילוי בלתי רגיל, מתום מחנך. ואנחנו, כשאני בא באופן אישי ומנסה למצוא שירים ראשונים, אז אני זוכר מה שאימי הייתה יושבת במטבח ושרה את שמש אב לבנת הימה, וזה היה אפטייזר, המתאבן הראשון. שדרך זה פתאום מסתבר לי שמסעת נפשי יש לה 5 מנגינות. ואני מתעניין לדעת מה הוא שר באמת, איזה גרסה הייתה יותר נפוצה. ואני מקווה שאנחנו היום נגיע לך, שנראה שאולי שירים שזוכרת נתיבה בתור גרסה מבית אבא, אבא שלה הגיע רק ב-1909, כמדומני, נכון? 10. אז זה כבר דור לאחר תחילת היישוב העברי בתקופה החדשה, ואז הושרו שירים ראשונים בגרסאות אחרות. אפרים שמיר, אתה התינוק שבחבורה, ואתה גם נוטל חלק בצבע המוסיקלי של ההקלטות החדשות, לצד גילל דמה בניהול המוסיקלי ובעיבודים. האם אתה היית מבוהל? האם היה לך בכלל שמץ של מושג לגבי השירים שאתה עומד ליטול בהם חלק? לא היה לי שום מושג, וכששמעתי פעם ראשונה כן הייתי מבוהל. כי לא היה לי מושג, זה דברים בכלל שכמו שאמר אליהו קודם, הם היו קיימים כשעוד לא הייתה קיימת התעשייה, זה לא היו תקליטים, וזה לא נועד, זה לא נוצר לרדיו, או למדיה, או למסחר. זה מין שירים שהחבר'ה היו שרים לחבר'ה. לכן אין לזה את כל הממדים המקצועניים. ואני הייתי צריך למעשה איכשהו לתרגם את זה למדיה, לעצם העובדה שזה יודפס ויושמע לאנשים. ב-1991. ולמעשה עכשיו כשאני יושב כאן, אני מרגיש קצת כמו תינוק שהמבוגרים ירשו לו לשבת ביחד בסלון עכשיו. זה מאוד מרגש. גיל, בעצם איך היה המפגש שלך? אני כבר לא מדבר על החבורה כולה, אבל עם אפרים, שהעבודה שלכם הייתה יותר קרובה. אנחנו בעצם, בהתחלה לא ידענו בדיוק איך זה ילך, אבל כשניגשנו באמת להקלטת השירים, החלטנו שאנחנו, איך אומרים, ננסה ונשחק אותה. אז אני נתתי את המסגרת ההרמונית, מתוך המסורת של הכרת השירים וכל זה, ולתוך המסגרת ההרמונית הזאת, אפרים, בעזרת יתר הנגנים שהיו איתנו, הכניסו את מה שהם מרגישים, ואני חושב שזה עשה את זה הרבה יותר עכשווי. זה באופן טבעי הביא את זה לימינו. כן, באופן טבעי זה הביא את זה לימינו. אני מציע שנשמע את שיבת ציון, בביצוע של החבורה הקבועה של התוכנית הזאת,
שמונה מלבד אפרים שמיר, את דפנה דקל, לאה שבת, דני בסן, אריק סיני ואלברט אמר. כן, בואו נשמע את זה. השיר של אליקום צונזר. אתה הראשון בחבורה ששומע את הביצוע החדש הזה בפעם הראשונה. כן. אנחנו כבר שמענו אותו פעמים אחדות. כן. אל תשכח שאליקום צונזר כתב גם את המילים, גם את המנגינות. הוא היה המבצע, המאלתר, הבדחן, מה שעושה את העיבוד לקלייזמרים. הוא היה מפיץ את השיר הזה בארבע שפות, בעברית, ביידיש, בפולנית וברוסית. נע מקהילה לקהילה, היה איש מינסק. ואת השיר הזה, השיר הזה יש לו שליחות מיוחדת במינה. אנחנו יכולים לומר בעצם שהשיר הזה פותח את תקופת שיבת ציון בארץ ישראל. הוא נכתב בכלל לחבורה של בילויים שעברה ליד ביתו של צונזר במינסק, ואמרה לו, אנחנו עולים לארץ ישראל, ארבעה איש, תן לנו שיר שיהיה לנו מה לשיר בארץ הזאת. הוא ישב, כתב את המילים, והוא כתב במוטו, שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו באו לך. מתי? ב-1882. תקופה שהיום, במבט רטרוספקטיבי, אנחנו יודעים שמתחילה בו העלייה הראשונה. איך הוא יכול היה לדעת אז שהשנה הזאת היא התחלה, והוא כותב והוא מביא את כל אלה שטוענים שזה לא כך, אם תעבור למילות השיר, לאותם בתים שטוענת תמיד נתיבה שהם חסרים לנו. הוא מספר כאן על כל האופוזיציה שיש כנגד אלה שאומרים, מה אתה מספר, חבורה של בילויים, תריסר אנשים הולכים לארץ ישראל ואתה עושה מזה שיבת ציון? והוא משיב בתוך השיר. והוא אומר שגם נחל ונהר גדול מתחיל בפלגים קטנים שהם נאספים זה לזה, וזה מה שיקרה. וזה גם מה שקרה. ולכן השיר הזה, שהיה בעצם השיר שפתח את העידן הזה, התפשט בארץ, אבל לא היו אותם אמצעים שישנם כיום של הקלטות. ושירים אחרים שכתב אותו צונזר התפשטו בארץ הרבה יותר, כמו במחרשתי. באיזו מידה המנגינה המקורית שונה מהמנגינות שאנחנו מכירים? אולי גיל ינגן את המנגינה המקורית? אני כמובן מכיר את המנגינה שעשינו בזמנו
לתוכנית אנו נהיה הראשונים בשנת 63, שביצענו עם חבורת רננים, אבל פה אני רואה שאליהו נותן לי מנגינה, זה, ממתי הדפוס הזה? 1887, כפי שהוא הוציא את הצן יידישה פולקסליד. אז אני אנגן לך. ניסיון. יש מעבר. אז יש פה שורשים של מה שאנחנו ביצענו, אבל יש שינויים. לא, אני אומר, קיים רק אלמנט אחד שאני קורא לו קידוש המקור. יש שירים רבים שרוב השירים של השירים עד הקמת המדינה מושרים היום אחרת ממה שכתבו אותם. גם שירים של מלחינים שחיו נכון מאוחר יותר. נכון. נתיב האביך כתב לפני שנים רבות אודות אליקום צונזר, שזכות גדולה נתגלגלה על ידי המשורר העממי אליקום צונזר, אשר שם את היסוד לשיר של חיבת ציון עוד לפני התגבש הרעיון הציוני שר על השושנה, שזה השיר שנחמה הנדל נדמה לי חידשה, נכון? ב-1963. אבל אף פעם לא הפסיקו לשיר את השושנה, שרו אותו בגימנסיה הרצליה כל השנים. כן, אני למדתי אותו אצל הדס אשרמן. הוא שר כל השנים, הוא נקרא על אם הדרך, אולי יותר מאשר השושנה. וגם הוא, במקרה הזה, נכתב שוב על ידי צונזר, וקיימים עשרות גרסאות שונות. על אם הדרך שמה מתגוללת שושנה חכלילת עיניים נהדפת מסעריה להנובלת שוכבת פה מיומיים והיא מתחננת לכל נוסע על האישים חנוני שימרו צדה רגליכם תרמסוני אנא חנוני מאפר הרימוני פני אלה מרמס רגליים וידכם סעוני אל עדן גני אל גן מחמד עיניים שמה מתגוללת שושנה חכלילת עיניים נהדפת מסעריה להנובלת שוכבת פה מיומיים מה שאני רוצה להגיד זה שהמקום, המעמד של השיר בציונות, מה שהאבא שלי אומר, אני חושבת שזה עד היום זה מקום מיוחד במינו בארץ לעומת כל תרבות אחרת בעולם. החשיבות של השיר זה אומר יותר ממאמר מערכת, זה אומר זה, יש לנו בעיות עם העברית בשירים, אין לנו בעיות עם העברית, יש לנו בעיות מה נעשה, איך נע, התרבות שלנו, מי יקשיב, לא כולם הולכים לתיאטרון, שירים כולם שומעים, המשוררים שלנו, המלחינים שלנו, יש להם מעמד פי אלף יותר חשוב, כמו השירי מחאה ברוסיה, או כמו... וזה הכל בציונות, המורים עשו את זה. המורים לימדו המון שירים. את כל הקשר שלנו לציון ולקרקע ולהפרחת השממה, הכל היה בשירים. אם התרגשו... שאבא שלך היה אומר, שאם ישימו על כפות המוזניים, במניע שלו לעלות ארצה,
על כף אחת, את כל התורות הציוניות, את מדינת היהודים של הרצל ואת אותו אמנציפציה, ואת כל מה שהוא גדל, ועל כף המאזניים השנייה, את מסעת נפשי, שמש אב ובנת הימה, הוא יודע איזה כף תכריע. אז אני הבאתי את הציטטה הזאת כאן בספר. תראי את זה בבקשה. אם נשים את כל אמצעי החינוך של חיבת ציון בכף אחת, ואת השיר בכף שנייה, יכריע את כולם, השיר כמובן. הוא חדר לכל סדק, ולכל בדק בבית ישראל, ירד עד עמקי הלב של הילד העברי, רכש את לב האם העברייה, כבש יחד איתה את הבית היהודי, ויהרוג נשמה יתרה לאיש ישראל. עם ו' והיפוך. הללויה. פנטסטי. השיר יונה הומיה. זה של לטריס, שהוא מן הראשונים במשורי חובבי ציון. לא, בכלל, הרבה, הוא שני דורות לפני חיבת ציון. הוא כתב את השיר ב-1820 ומשהו, 23 כמדומני. איפה? בגליציה? כן, בגליציה. ז'ולקיה, אבל הוא היה משומד. לא, זה הנה, זה כל המסכן. הם דיברו עליו, היהודים דיברו עליו כמו על משומד, ולא נתנו לשיר את השירים שלו, אבא שלי סיפר לי, מפני שהוא היה הראשון שניקד את התנך. לא, ככה, תראה מה שכתוב כאן, לקחתי מילה מילה מאבא שלי. ואבא שלי אמר, אני לא יודעת להיסטוריה. נתיבה, התנך יצא בניקוד מאות שנים לפני שהוציא אותו לטריס. מה שעשה לטריס, הוא הגיע את התנך. טוב. והוא הגיע את זה עבור חברת מפיצי כתבי קודש. נוצרים. נוצרים. זהו. שהציעו לו כסף, וזה לא קשור לברית החדשה, וזה לא קשור לנצרות. לא, אבל הוא עשה את זה כל כך טוב, רק לתת לך את הדוגמה, שילמו לו בשביל זה 500 זהובים. כן, זהו. ואחרי שגמרו, והוציאו את זה לאור, פנתה ההוצאה לכל יהודי בעולם, ואמרה לו, אם אתה תמצא טעות אחת עבור זה, אנחנו נשלם לך 1,000 זהובים. אבל למה היא פנתה? ולא מצאו אפילו טעות אחת, אלא בעמוד השער, שכתוב מוגה היטב עם שני יהודים, וזה היה העמוד היחידי שלא הגיע אותו לטריס אל ההוצאה. כן, אבל למה הם פנו בכלל? כי הוא עשה את זה בשביל הנוצרים, בשביל כסף, והם השמיצו אותו, והחרימו אותו, והיו לו כל מיני בעיות. ואבא שלי אומר שכשאת השירים האלה שרו בציונות, אז ההורים הזקנים, שעוד ידעו את כל הסיפור על לטריס, היו נגד. הם היו קוראים לו הדוקטור, הוא היה אומר לי, ולא אמרו את השם. היה שירון שלו. שירון, יש לי את השירון בבית, מודפס מתחילת המאה ה-19. תופס כינור והוגב. תופס כינור והוגב. כן, בוודאי, הוא הוציא הרבה. כתוב במפורש המילים של דוקטור מ-ה-ה לטריס. מאיר הלוי לטריס, הוא מוכר לנו כמגיע תנך, אבל הוא היה משורר ומזרחן. הדוקטור שלו זה דוקטור למדעי המזרח. אגב, מ-ה-ה זה גם מגיע תנך. מגיע התנך. הוא במקצוע, אגב, היה במשפחת לטריס. מה זה לטריס? זה בעצם סדר אותיות, לטר, סדר אותיות דפוס. הוא בן של משפחת שושלת, של מדפיסים בעצם. והוא היה איש אשכולות, וכמו מלחמות היהודים בכל מקום, עלו עליו. הוא גדל במשפחה שהיו תריסר ילדים ולא נשאר אף אחד. בילדותם כולם נפטרו, הוא היה בן יחיד בעצם. והוא היה עני מרוד, עניות מנובלת הייתה לו. עכשיו, כשיודעים את הדברים האלה, אז אוי, כי אות יעני מקבל משמעות אחרת. גם של הציונות, כמו הפרשנות של זה, אבל גם צריך להסביר מה היה מילה אותיה. אותיה, כן. אותיה זה עצובה, נוגה, נוגה, עטופת יגון. והלחן לא ידוע. צירוף המילים הזה לא ידוע בספר הוא די תדיר. כן. זה במקום לכתוב עממית. פעם היו כותבים קנטטה, שביידיש זה קיינטטה. ללא אב. ללא אב. כשאתם שומעים את המנגינה של יונה הומיה, אתם יכולים לנחש מאיפה המנגינה הזאת התגלגלה אל המילים האלה? אני יודע מאיפה. השיר בא משיר עם אידי ידוע, לפחות החלק הראשון שלו. המול איז גיוון, המייס איז גון, איט פיילר. זה היונה הומיה. כן. המול איז גיוון, המייס איז גון, איט פיילר. הלאה, הלאה, תמשיך. ופה תידה דה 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 כלומר, יש... אבל האמת היא שהמוטיב הוא מאוד סלאבי, מאוד פולני, זה מתאים לשמוע את זה אצל שופן דברים כאלה. השירים היהודיים של יהדות מזרח אירופה. אבל יש מקום להניח שדוקטור לטריס כתב את המילים למנגינה שהוא הכיר והתאים את המילים למנגינה? לא, בכלל לא, הוא גם כתב על כך, והוא הודע שהוא כתב את זה כשיר, וכאשר הוא הוציא את זה בהוצאה השנייה ב-1860,
הוא אומר שהבן הבכור הזה שלי, פתאום מסתבר לי ששרים אותו במקהלות, שרים ושרות, וזה מעורר את העם, ושרים, אנחנו מדברים 20 שנה, 30 שנה לפני מה שאנחנו קוראים חיבת ציון, כבר השיר הזה היה מושר, איזה מקהלות אנחנו מדברים. את השיר הזה בהקלטות החדשות מבצעת סולו לאה שבת. אתם יכולים לספר לנו על ההקלטה, כן. לא, היא פתאום הרגישה שהשיר הוא שלה, היא התחילה לשיר אותו, בהתחלה זה היה לה אולי קצת זר, ובסיכמו של דבר אני חושב שזה יצא מתוכה, אולי אפרים גם כן זוכר. ככה היה. ככה היה. כן. ונדמה לי שזה גם אחד מן השירים המרגשים ביותר שהקלטנו עד כה. מה הסוד של שיר שגם אם היה לו ערך רב, נניח לפני הרבה שנים, והוא שמח וריגש הרבה אנשים, ואתה שומע אותו היום ואתה יכול להיות אדיש, בעוד ששירים אחרים נכונים גם להיום. אני אגיד לך. מה הסוד? הוא יפה. זה הסוד. שירים יפים. אז לא חשוב אם כתב את זה שוברט או כתבה את זה הסבתא שכתבה את כיפה אדומה. פשוט יש דברים יפים והם עוברים. בנופיים סביב שתילי זית של
יש פה התחברות די מדהימה, לא? בין הליווי המוסיקלי והשיר המקורי. בעיניי זה כאילו השיר נכתב הרגע, עם הליווי הזה. התוכנית הראשונה עוסקת בעצם בתת הפרק הראשון שלך בספר, שזה שירים מהאבא שלי. כן. יש גם שירים מהאימא שלי. כן. איך, זאת אומרת, מה ההבדל היה בין אביך ואימך בענייני מוסיקה? ראשית כל, אבא שלי היה ליטווק, במיליטה, ומסנגדים, מתנגדים. אמא שלי באה, הוא בא לארץ בן 16, אמא שלי באה בת 8, ב-1904 הסבא שלי הגיע לארץ. אז היא הייתה ממש צברית, היא הלכה יחף, ידעה ערבית, ידעו להכין לחם בטבון, הסבתא שלי דיברה ערבית. אמא שלי למדה בממי בארץ ובראש פינה, בשפיה, בזיכרון. אז היא הייתה כזאת יותר בלדי, יותר בינטיל ערב מאבא שלי. היא אכלה זיתים, אכלה עגבניות וחצילים. אבא שלי לא יכול היה עד שהוא מת. הוא מת שנה שעברה בן 97. חצילים או כאלה דברים לא יכולה לסבול. היא הייתה צברית אמיתית. עכשיו, היא הייתה מהנוף הזה שצמחו כבר הילדים הראשונים שצמחו, שיש לה סיפורים על הסוסים, על רכיבה בסוסים עם צילה שוהם. יש לה חוברת זיכרונות מקסימה שנקראת עוד אזכורה. כן. זה חוברת בלתי משפחת טורקניץ, היה משהו. ששחתה בכנרת. אבא שלי עוד היה כזה יותר חוץ לארץ. יותר גלותי, מה שנקרא? יותר גלותי. אם הייתי אומרת לו את זה, אז הוא היה הורג אותי. הייתה לה ביקורת על טעמו המוסיקלי, או על המורשת המוסיקלי שלו? לאימך, הייתה ביקורת? מריבות בלי סוף. העניין היה זה שהסבא שלי עברו לראש פינה, ומשם הוא שלח את השני הבנים הגדולים לגימנסיה רחביה בירושלים. ובין רחביה וגימנסיה הרצליה היה איבת עולם. שם ישב אידלסון, ובגימנסיה הרצליה ישב קרצ'בסקי. ועל כל שיר פואמה, שיר מילים, הולחנה שם המנגינה כזו ובגימנסיה הרצליה. והמריבות, והאימא שלי למדה שם שנתיים, ומה שהפסיק אותה היה מלחמת העולם הראשונה, שחתכה את הארץ לשניים, ואז תל אביב נשארה, וירושלים נשארו למטה עם האנגלים, ולמעלה נשארו עם הטורקים. והוויכוחים על ההבדלים היו עד היום האחרון שלהם. באותו פרק של שירים מאבא שלך, כלול גם שיר ארס. שירי ארס בדרך כלל היו שירים די מפחידים ומאיימים במסורת השיר האידי לפחות. לא רק האידי גם. זה גם נדד אל השיר העברי. אני אגיד לך, זה בא גם מהמסורת הרוסית. הרבה משירי הארס גם בנויים על שירים של לרמונטוב, שגם בהם קיים המוטיב המפחיד הזה. צד אחד יש, איך נתן יונתן, שמעתי אותו לפני יומיים, משוחח עם בנו זיו, וזיו מספר שישר לו את שכב בני שכב במנוחה, כשהיה מגיע ללילה, לילה, לילה, אש, הוא היה קם וקופץ לתגרה. בוערת הגורן בתל יוסף. בוערת האור גורן בתל יוסף, וגם מבית אלפא עולה השן. ואחרי כל זה, אך אתה לבכות על תוסף, נו משכב וישן. לילה, לילה, אחד מת בחרב, שני היה טרף, שלישי, את שמך לא זכר, אבל אתה, כאילו. אפילו אצל צ'רניחובסקי, ניטשו צלל עם דום ציפורים, אז אומר, נו מה בני אפרוחי, ואחר כלומר, שם על הירדן הרביעים חונים. אבל הוא כותב שם, יד אכזרים תהיה בך בני, עד שלא תדע לשקוט. עוד שמשנו יעל, אתה תהיה בגיבור. גיבורים, תהיה אחד. משפט המפתח בניטשו צללים הוא שתזכור מי... אל תסתלבט! לא, עברי הנחה, זה אושרך, גם אסונך. והדואליזם הזה... אגב, הדואליזם הזה גם בא לידי ביטוי חזק מאוד בשיר הארס, שאנחנו נשמע עוד מעט בעמוד 13. והמילים של א' ד' ליפשיץ, מה אתם יכולים לספר לנו עליו? הוא היה סופר פינסקאי, שלא כתב הרבה, שיר אחר שלו, אהובתי, התפרסם עוד, אבל זה היה השיר שהוא כתב אותו בשנות ה-90 של המאה שעברה. השיר הזה מאוד התפרסם, בעשרות מנגינות, בלי גוזמה. והמנגינה שמופיעה בספר של נתיבה היא, מנגינות, אגב, אפשר. או שתי המנגינות, או וריאציות מסוימות, זה... אלה מנגינות הפחות יחסית מוכרות. אם אנחנו מדברים על הסתמכות, על עדויות של ראשונים, מה שערו בארץ. אז המנגינה המפורסמת ביותר של השיר הזה היה מה שהכרנו אחר כך דומם שאתה. זה נו מה פרח בני מחמדי ארסך כי אני... אבל ידועה המנגינה שנחמה הנדל שרה באנו נהיה ראשונים. כן. נו מה פרח בני מחמדי ארסך כי אני...
שחקי אני מחייך העתידים שיחות לחביע. זה השנייה. והיותר מפורסמת מרבים מהן, הייתה נו מה פרח פני מחמדי שחקי אני מחייך העתידים שיחות לחביע. אז פשוט לקחו מנגינה של שיר ארז ביידיש שאין לה שום קשר לזה והדביקו אותה, כי זה לא הדביקו, הייתה קיימת תופעה של נדידת מנגינות בין שירי ארז, כי המשקל היה טה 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 טה. אז לכן שכב ורדם בן ליקיר שמה אדבר שיר בימי קדם במרחקים היו הייתה עיר. אותם מנגינות אתה שומע היום בשני השירים האלה בנום הפרח. כל השירים היו, כל השירים שנכתבו באותו קצב יכלו לקבל את אותה מנגינה. אז הנה הילד המסכן הזה שצריך להירדם, אומרים לו שהוא בן לעם מורדף אומלל אין כמוהו, זאת תפארתו כי עוד קיים קיים חי הנהו, אל תיוואש בני מחמדי וכולי. כן, אבל גם כאן ישנו משפט המפתח של האיש עם עמך בגולה. בית המפתח, שהוא הבית של האינדוקטרינציה בעצם, אם אתה רוצה, שאומר, מה מצפים ממך, של הפיכת הפירמידה, שאתה תלך לארץ, תדע לך, אתה אמנם גר עכשיו בגולה, אבל הסוף שלך יהיה בארץ, אתה בארץ תהיה, ומה אתה תעשה שם? הסוף שלך בארץ נשמע די קשה, המשפט הזה. כן, כן, המשפט הזה קשה, ההמשך שלך אולי נאמר, כן, אני מתקן את עצמי, כן. שמה תהיה מה שתהיה. תהיה מה שתהיה, עדה כי תנוח. קורם, יוגב, רואה, עיקר, אך לא רואה רוח. רק לא לופטגשפטן. תעשה מה שאתה רוצה. רואה רוח זה לא לופטגשפטן. זה עסקי רוח. רואה רוח זה רבנות. גם רבנות, זאת אומרת... זה סטנט הרבנות. לא, זה גם בעיקרו, זה אומר, ההפך מעבודת אדמה, בוא נאמר, זה הטפה לעבודת אדמה כפי שופה, וזה אנטיטזה דרך אגב, לשיר הארץ המפורסם ביותר בעולם היהודי באותה תקופה, שהוא שר ביידיש וגם בעברית, צימוקים מושקדים, שהוא דיבר, שתהיה, כן, תלך לירידים ותהיה בורסאי ותרוויח הרבה כסף ותהיה עשיר. זה כתבו ביידיש, לא כתבו את זה בעברית כאלה רעיונות. ורעיונות כאלה כתבו בעברית, כמו ישעיהו. וכשתרגמו והתאימו את המנגינה של, של צימוקים מושקדים לעברית, אז באמת לא לקחו את הטקסטים על הבורסאי, אלא בן ירקתי הלבנון, המולה, אחדקה. הכניסו את הציונות במקום זה. הנה הביצוע של דני בסן. sach hiania me khayega atidim sikhot lach abia reishit agid lecha machmadi חייד לך ישראל גזמך צוותך בן אמורתף בלי חסך ומלל אין כמו See you.
לשיר בקולות, זה היה העניין באותם ימים, כי היום זה לא כל כך מקובל. אך, זה גם בשבילי זה עד היום. מה היה... אך, זה דבר, זה הדבר הכי יפה והכי נהדר. זה לא נכון להגיד שהיום זה לא, תשמע, היום יש הרבה, יש כמה וכמה, קודם כל, חבורות הזמר בארץ, הרי ידוע שזה... מה זה, עוברים 300 אלף. מאוד מאוד נפוץ, יש המון חבורות זמר, ושלא לדבר על מקלות והישגים של מקלות, אבל אז זה היה אולי בתוך, באמת, בתוך בתי הספר, זה היה אולי קצת... קרצ'בסקי הכניס את זה לגימנסיה. הרפרטואר של קרצ'בסקי היה בו מיזוג, כאשר לקח אורטוריות, אז הקולות היו כבר מצויים בתווים, לא הייתה בעיה, אז הוא שר כמו ששרים בברלין ובפריז ובכל מקום אחר. אחר כך הוא לקח מוזיקה יהודית מסורתית, והוא כתב לה בעצמו את זה. והוא חשב שגם זה לא מספיק. והוא חשב שהוא צריך למצוא את הדוסיידש פונקט, את הנקודה היהודית, והוא החליט שהוא יתרום את תרומתו שלו במה שהוא ראה כזמר העברי של אז. חנינה קרצ'בסקי הוא גם האיש שהביא לגימנסיה, אני מבין, את תורת אמת, כן. עם שני הקולות. ככה אבא שלי היה אומר. נשמע את שני הקולות, דני בסן ודפנה דקל, תורת אמת. משהו כנסייתי בעיבוד, לא? אני יודעת, נשמע לי כמו חלק מהרקוויאם של ורדי, כל כך יפה. השירה היא לא ורדית לגמרי. אנחנו, התוכנית הראשונה נחתמת באדון עולם, בביצוע של ארבעת הגברים שבחבורה. טוב, דני בסן, אריק סיני, אלברט אמר ואפרים שמיר.
מי אחראי כאן לקולות? גיל אלדמה. לא, לא, הקולות, אני לקחתי בדיוק את לבנדובסקי כמו שהוא, וכתבתי את ההרמוניות המתאימות לפי זה, הם בעטו? הוא פשוט לקח את הסינתסייזר ועשה מזה כמו אורגן, וזה מצלצל כמו בית כנסת רפורמי אולי, אני יודע, ובכל אופן מאוד צליל. לבנדובסקי ידוע בשירים שלו עם ה... עם המוזיקה המערב אירופית. ועם האפשרות לשיר יחד. כן, אני גם רציתי להדגיש את ה... במקום שזה יישאר בגדר ניואנס, אני רציתי להוציא את זה החוצה כהשפעה ברורה. כי יהודים באיזשהו מקום, הם הביאו לישראל את כל התרבויות מהם הם באו מהגולה. כשאנשים האלה חיפשו את המומנט המקומי, המקורי, אני דווקא רציתי להדגיש את ההשפעות, ובכוונה דחפתי את האופי של הכנסייה בעיבוד. בואו נשמע את זה, ואולי אחר כך תרצו להוסיף דברים. אדון עולם, השם הלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נעשה. Azai melech shemo nikra Ve'acharei kichlot hakol levado Im loch nora Ado היה לכם אז פעם אם הגיע לנו כזה תזמורת כזאת זה... אני לא יודעת, אולי אני גם אז הייתי מבסוטה מהשיר הזה מאוד, אולי אני, מה שאני שמחה עכשיו זה מפני שיש לי הרגשה שזה עכשיו ימצא חן, ככה כמשהו, כי אתה יודע יש דבר נורא מעניין בה שקרה לנו פה עם ה... ברגע שהכניסו את המילה חילוני, שאני נגד, כי חילוני יוצא כאילו שזה ההפך מקדוש, ופעם היו קוראים לנו חופשיים, לאנשים שלא היו מקיימים מצוות. נכון? אנחנו כולנו, כל החילונים, קיבלנו את המילה חילוני. מה, לי אין דברים קדושים? יש לי הרבה מאוד. ואני נגד המילה חילוני, אבל אחד הדברים, שברגע שפיצלו את העם הזה לחילונים ודתיים, כל התודעה היהודית כאילו שלהם, כאילו כל השירים, מה פתאום אתם יודעים שיר תורת אמת? מה פתאום אתם יודעים זמירות לשבת?
כל יום שישי, כל ערב שישי, כל שבת. גם בנוער העובד. על המפוחית, גם הם, גם המחנות עולים, גם השומר הצעיר. יותר על כן. בפלמח, שרנו שירים כל אלה. לא, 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 לא. ואת כל השירים האלה, וזה עשה לנו קשר ליהדות, בלי להיות דתי. מי הביא את זה לארץ? לא הפלמח. ולא החבורה של נתיב הבן יהודה. הפלמח לא הביא לארץ כלום. ולא חנינה. ולא חנינה קרצ'בסקי. הזמר החסידי הובא דווקא על ידי אנשי העלייה השנייה שמרדו בהוריהם ובבית הישיבה, אבל כשהם ישבו אחר כך בערב וחיפשו משהו לשיר, הם החלו לשיר את הניגונים החסידיים שישבו בבית אבא. כי הם לא מרדו. ולאט לאט התאימו להם מילים. כן. וכך השירים הללו שבאו בעצם מאווירה לא חילונית. כי הם לא מרדו במה שהיה יפה ביהדות, הם מרדו במה שלא היה יפה, זה הכל. הציונות זה מרד בדברים השליליים של היהודי, שלילת הגולה, מה שקראנו. הם זה, הם היו נגד. למה למרוד בדברים היפים? אני לוקח כדוגמה, שלמדתי בבית ספר דתי, ואני אומר, אני מכיר את אדון עולם, הייתי עובר לפני התיבה, לפחות ב-30-40 מגינות. אדון עולם של ימים כאלה וימים אחרים. למשפט, לפיוט הזה, שמופיע בתפילת כל בוקר, יש בזמר היהודי לבטח 400-500 מנגינות. אנחנו שרים כאן קטע אחד של לבינופסקי, זה ממש טיפה בים. אם יום אחד ישבו ויעלו את כל האוצר העצום שישנו ומונח בגנזך העם היהודי, ושנמצא היום אולי בכתבי יד בלנינגרד ובכל מיני מקומות אחרים, כמו שעשתה משלחת של אנסקי שהסתובבה בכל העיירות ברוסיה ואספה מנגינות מה יהודים שרים, זה בארץ ישראל לא נעשה, אבל נעשה בהחלט בגולה. אני רוצה להודות לכם, אליהו כהן, גיאל דמה ואפרים שמיר, ובמיוחד לך, נתיבה בן יהודה, שבזכות הספר שלך, אוטוביוגרפיה בשיר בזמר, ובזכותך, התכנסנו כאן היום, ועוד נתכנס פעמים אחדות בעתיד הקרוב. להתראות. תודה רבה. אני רוצה להגיד לך שזה זכות שאני יכולה להתגאות בה, מפני שכל המלחינים והמשוררים שאני הבאתי ולא כתבתי בעצמי, אז אני יכולה להשוויץ. האזנתם לתוכנית הראשונה בסדרה נתיב הזמר. פרק נוסף בסדרה ישודר לאחר חדשות השעה 9. הגיש אהוד מנור. עורכים גילל דמה וטובה קלינגר. ביצוע טכני גרשון מיטל, יהודה מורים ורון וייס.